כשהגרמנים נכנסו לליטה, אני הייתי בן 12. הגטו הוקף עם מסעיות, עם אנשי אס-אס. הם פרצו לגטו, חיפשו ומצאו ילדים ומבוגרים. למזלי הרב, לאחותי חנה נודעה שמועה שהשער לכיוון בית חרושת פרנקל פתוח ונותנים לעבור. והצלחנו לעבור לתוך הבית החרושת. מהחלונות של הבית חרושת ראו את הדרמות של משיכת ילדים, ילד בורח, תופצים אותו בכל מיני מקומות מרמו מצאו ילדים ומבוגרים והביאו אותם למסעיות. כשאנשים חזרו מעבודה לגטו, כשנודע להם מה שקרה, התחילו לצעוק, הם תלשו לעצמם את השערות, היו אנשים עמדו את הראש בקיר, וזעקות זוועה שאני לא יכול לשכוח את זה, אני זוכר את זה עד היום הזה. כשרכבת עצרה בשטוטוף ונפתחו הדלתות, ראינו שורות של אנשי אס-אס עם כלבים ועם מקלות. בפתח הדלת הם רצו לדלתות עם מקלות, ראוס, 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 לקפוץ, לקפוץ, לקפוץ. שטוטוף היה מחנה קשה מאוד, הגדרי תיל היו מחושמלים, שמעו את הזמזום של המסך הגבוה 24 שעות ביממה. אנחנו הנערים הבנו שמי שצריך לצאת לעבודה, יש לו סיכוי להישאר. ברגע שהחזית התקרבה, התחילה צעדת המוות, התחלנו ללכת. היו כל מיני שמועות לאן הולכים, לאן מובילים. היו גם שמועות שזה ככוונה להוציא אותנו להורג. באחד במאי 1945, הובילו אותנו למקום בין שני הרים, אמרו להתכונן ללינת לילה. כשקמנו בבוקר, ראינו שאנשי האס-אס נעלמו. זה הרגע השחרור שלנו. זכיתי לעלות לארץ. זכיתי להשתתף במלחמת השחרור. זכיתי להקים משפחה. ילדים, נכדים, נינים. ואני זוכה להגיד לעולם לא עוד, never again, ועם ישראל חי.